ארנון פרידמן, מנכ"ל אשדר, חברה לבניין מקבוצת אשטרום, צהריים טובים. צהריים טובים גם לך ולצופים. נתחיל בברכות קודם כל. זכיתם אתמול בטקס של דאנס מיאמי של קבוצת דאנס אנד ברדסטריט בפרס מצוינות עסקית לאיזום נדל"ן. תודה רבה, תודה. יזם נדל"ן צריך להיות אופטימי, תמיד אופטימי. יש לנו כל הזמן אתגרים. אנחנו לא קוראים לזה בעיות, אלא אתגרים. ואנחנו מתמודדים עם כל האתגרים האלה מהבוקר עד הערב, כל השנה. הרגולציה משתנה כל הזמן. הכיוונים שבהם המדינה רוצה להוליך את הענף הזה לא ברורים. ואנחנו משתדלים להשתלב בכל התוכניות שמוצעות במסגרת של השוק שלנו. החברה שלכם בשנים האחרונות הייתה פעילה בכל מיני פרויקטים מעורבי דיירים, פרויקטים של התחדשות עירונית, ועכשיו אחרי הפריחה הגדולה יש איזושהי אי-ודאות. אשדר לא שמה את עצמה כחברה שעוסקת רק בתחום מצומצם של פרויקטים, ואנחנו עוסקים בכל סוגי הפרויקטים. יש לנו פרויקטים שרכשנו במזומן, יש לנו עסקאות קומבינציה, בתמורות, קומבינציה בעין. נכנסנו בין החברות הגדולות הראשונות לתחום ההתחדשות עירונית, פינוי בינוי ותמ"א 38 דרך אשדר בוטיק. ובכל פעם שאחד מהענפים האלו, הזרועות האלה, מקבל שהיא תפנית ויש בו איזושהי עצירה, אנחנו משתדלים לפעול בערוצים אחרים. כך שאנחנו מאוד מגוונים בסוגי העסקאות שלנו ומנסים לייצר כל הזמן המשך פעילות. לסיכום, מה אתה חוזה לאשדר בעשר שנים הקרובות? אחרי 10 שנים שהתאמצנו מאוד להגיע לסדר גודל של 800-900 יחידות דיור בשנה שאנחנו מוכרים בהיקף של מעל מיליארד שקלים, אז אני מאחל לעצמנו שקודם כל נתמיד ונצליח להגיע לרמה הזאת גם בשנים הקרובות. צריך להבין שהחומר גלם הראשי בענף שלנו זה קרקע, קרקע במדינת ישראל, במיוחד באזורי הביקוש, היא משאב מצומצם מאוד. תודה רבה לך. תודה לך.